קבלו את מלכת היופי ואכן לראש השנה 2024, עוגה שהיא כל כולה באווירת החג והיא שילוב של שתי קלאסיקות שאני מאוד אוהבת, תרמיסו ועקיצת הדבורה. דבש, שקדים, נגיעות של קפה איכותי, קרם וניל, עוגה שהיא יפון. ואיזה פשוטה להכנה, אתן מתקתקות אותה בהבטחה. אני הכנתי את הגרסה המאוד קלילה לעצלנים שבינינו והשתמשתי בעוגיות ביסקוטי קנויות, טבלתי אותם בקפה איכותי, אבל אפשר להכין אותה גם עם עוגיות קפה שאופים בבית, מי שרוצה מתכון שתרשום לי בתגובות. מכינים קרם וניל סופר עדין עם מעט מאוד סוכר, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו ביס טעים ומאוזן. אז מסדרים את העוגה יפה ומעבירים לקירור, וקולים קצת שקדים בתנור, שיהיו שחומים וחטפים כאלה, ועוברים להכין את הטופי קרמל שקדים, שופכים סוכר ודבש לסיר, ונותנים לסוכר להתבשל על אש בינונית בלי לגעת. הוא פשוט יהפוך להיות קרמל. מוסיפים חמאה, שמנת מתוקה, מלח ואת השקדים, מערבבים טוב, שופכים מעל העוגה ועושים לאורחים שלכם הצגה. שיהיה חג שמח ושנה טובה, נתראה במתכונים הבאים.